שלום. למה אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא ושהתורה היא אמת חוטא, מתגבר ושוב חוטא, שוב מתגבר ושוב חוטא וחוטא וחוטא ושוקע בחטא עד שלבסוף הוא מתייאש לחלוטין ומחליט לפרוש מהזהות הדתית שלו? התשובה היא פשוטה מאוד, כי אדם לא אוהב לדרוך במקום. יש לו תחושה שכל פעם שהוא חוטא שוב, זה אומר שהחרטה שלו לא הועילה לכלום. שהרי הוא חטא והתחרט, הוא הגיע אפילו לגועל עצמי, שנאה עצמית, וזה לא עזר. הנה הוא שוב מוצא את עצמו בדיוק באותה סיטואציה. אז הוא מגיע למסקנה שכנראה זה לא אפשרי. צריך להיוולד כזה. זה זן מיוחד שיכול להיות דבק בשם. אז הוא מתייאש. והאמת שזה ממש לא נכון. הבעיה היא שהוא קשור מאוד לחטא. לחבל עבה עם הרבה נימים. וכל פעם שהוא מתחרט, זה כאילו הוא לוקח סכין יפני וחותך נים אחד. אבל הוא עדיין קשור, ולכן הוא חוטא שוב. לכן, עליו לא להתייאש. שוב להתחרט, ושוב להתחרט, ושוב להתחרט. וכל חרטה קורטת עוד נים ועוד נים. וככה נפשו מטפסת ועולה. עד שיום אחד הוא השתחרר לחלוטין מהעבדות החטאית הזאת. בדיוק כמו שתינוק לומד ללכת, הולך כמה צעדים ונופל, כמה צעדים ונופל. לא בגלל זה הוא מחליט שהוא לא ראוי ללכת ושעליו לסחול על הישבן שלו במשך כל חייו. זה בעקשנות, הוא שוב הולך ונופל, שוב הולך ונופל. עד שלבסוף מצליח ללחסות כמה צעדים, ללכת, וגם אז הוא עלול ליפול. גם מבוגרים נופלים ומועדים. ההבדל שבהתחלה רוב הזמן נופלים, ובסוף רוב הזמן עומדים, ומדי פעם נופלים, מסיקים מסקנות כדי למנוע נפילה חוזרת, וככה עומדים איתנים. זה סוד ההצלחה של דבקות בשם.